בקצר אבא מרגיזה אותי, יש זמן מוגבל עד שהבחורה הופכת להיות מעצבנת. וזה ברגיל, זה עובד עם כולם, ווואלה, כולם יודעים את זה, וזה לא סוד. ותמיד שאומר, לא, מה פתאום, אצלי זה לא קורה, זין שלי זה לא קורה, זה קורה וחצי. יש להם איזה כזה חודשיים, שלושה שהם צריכות להחביא את זה, ואז זה מתפרץ. מת על שחורות. הכי כיף. אולי זה הזמן לשדרג מודל. מה קורה? מה נסגר איתך אתמול? שבו בבית. שתינו בפוק יין. איך זה אבנו? איזה שטויות האלה. תבוא, תזה, אני במקומך, אתה במקומי. מה נהיה, זה הסנג'רים האלה של הקוסיות, הילדות. בסדר, אשר, די, אתה, כשאתה שותה את זה? גם לא שותה, זה לפני התחיל מותק, זה לא על שותה. שתי, תסתתלי, תסתן לי, תסתן מה שאתה רוצה, לא אכפת לי. אתה יכול להיות כזאת נודניקית, יענו, את יודעת, זה מעצבן, יענו. תשמע, את הזבנה לך יותר מדי, מה אני אגיד לך? יותר מדי עולה לי על העצבים. מה את אומרת על זה?